שבוע טוב וברוכים הבאים לעוד פרק של את חפירה. היום אני הולך להשלים חוב מלפני שבוע, שבוע וחצי, לגבי דיו מתאים לציפורנים גמישות. אני הולך לבחון כמה סוגי יצרנים שונים של דיו פופולרי, ובעזרת כלים פרימיטיביים קצת אני הולך לנסות להחליט מה יותר מתאים לי בתור דיו לציפורן גמישה. אז ככה, פטנט שלמדתי מהערוץ של דודלבד, בחור קנדי נחמד, מהנדס, ביוטיוב הוא עושה כל מיני סרטונים על הצד המכני והטכני של עטים, ושם למדתי פטנט, לקחתי את הצינוריות הקטנות האלה שאני קניתי חבילה של 100 מאלי אקספרס ב, אני לא זוכר, דולרים בודדים, נדמה לי דולר או שניים לחבילה כזאת של 100 טיובות. זה מיועד לבדיקות דם בדרך כלל או כל מיני, אבל אנחנו הולכים לעשות עם זה טסטים לדיו. בייסיקלי הרעיון זה, אני אשאב לכאן טיפה של דיו, ואז אני אוכל לבדוק את שתי התכונות המרכזיות שמעניינות אותנו בזרימה של דיו בעתים, שזה המתח פנים והצמיגות, או viscosity ו-surface tension. אז אני שמתי כאן איזושהי טיפה, טבלתי את זה, סגרתי עם האצבע כדי שזה יישאר בתוך הקשית. אני עכשיו כאן יש לי חתיכת נייר טואלט למטה נגב, ועכשיו יש לי פשוט טיפת דיו בתוך הטיוב. עכשיו שימו לב כמה לאט הוא נוזל במועדו של הצינור. אני צריך למעשה, בפעם הראשונה שהרטבתי את זה הייתי צריך טיפה לעודד אותו, ממש לדפוק עם זה קלות על השולחן כדי שזה ירד. עכשיו אני רואה שזה מחליק טיפה יותר טוב, אבל אני צריך ממש לעטות את זה לאיזה 45 מעלות לפני שהוא יתחיל לזוז בצורה מובחנת. וכמו שאתם רואים, יש כאן קצת שארית גם שנשארת. כל הפיזיקה של זרימת נוזלים זה עניין הנדסי מאוד לא מובן מאליו ולא לגמרי פשוט, ואני לא מכיר אותו מספיק כדי לחוות עליו דעה. אני רק יכול להגיד שאני יכול להשוות בעין בין כמה דיאות כאלה כדי להחליט מה מכל אלה מתאים לי להכניס לעת שצריך זרימה והכל. מה שקוראים דיו רטוב, דיווש, כל הדברים האלה בסוף מתמקדים בדברים האלה. כמה שארית נשארת לי כאן, צובעת לי בפנים את הצינורית, ולא מיד נאספת לבלוב המרכזי של הנוזל, וכמה בקלות זה זולג בתוך הצינור. אז ככה אני גיליתי שווטרמן הוא אחת מהדוגמאות ל דיו שנחשב למאוד פופולרי ומאוד מומלץ בתור לא מזיק לעתים, ואפשר לשים אותו בווינטג' וכל מיני, אבל הוא פחות באמת מספק את העבודה כשרוצים לראות את התכונות האלה בו. אז עכשיו בוא נלך לאחד היותר ידועים בתור דיו רטוב שאין עת שלא עומד בפניו, קונפקי של אירו שיזוקו פיילוט, למי שלא מכיר. אני אקח צינורית חדשה, אני טובל פנימה, סותם, מרים, בערך יש לי גם כן כמות כזאת יפה, ננגב את זה טיפה מבחוץ. עכשיו שימו לב, אני אתחיל להטות אותו הרבה יותר מהר מהקודם, עדיין אני הגעתי לאיזה 45 מעלות, הוא כבר מתחיל לזרום והוא משאיר אחריו קרום מאוד יפה של צבע מאחוריו בצינורית, אבל תראו מה קורה כאן, הוא מטייל גם כשהוא מאוזן. זה אומר בשביל שיצטבר כאן לחץ, או שיש כאן איזה משהו עם, לא יודע, או שיש כאן לחץ אוויר בחצי מהצינור. יכול להיות שהצינוריות האלה הן לא איכותיות כמו שצריך להיות, כי בכל זאת כאמור קניתי אותן באלי אקספרס. על כל פנים זה נראה הרבה יותר מבטיח. כמו שאתם רואים, הדיו בהחלט מחליק כאן הרבה יותר בקלות, צובע בצורה הרבה יותר ברורה ואחידה, משאיר אחריו טרייס כזה. ננער קצת כדי לא לבזבז סתם דיו.
אני פשוט שם אותו על הנייר טואלט, והנייר טואלט פשוט סופג את מעט הדיו שיש שם. ונעבור לעוד דוגמה שהפתיעה אותי. כולם אומרים, תשים דיאמיין, הם רטובים, הם זורמים. אז הנה אחד הדיאמיין הפופולרי עם האוקסבלד. לקחתי בכוונה אחד פשוט, לא שימר, לא שין, לא כל מיני דברים שהם, יש להם יותר ריכוז של פיגמנטים, ואז הם ידוע שהם יותר צמיגיים. אני אנקה אותו רגע. פעם שנייה בערך שאני עובד עם המצלמה ככה במצב מאוזן ולא מלמעלה, אז זה מוזר לי. ותראו את זה, מיסטר אוקסבלד דיאמיין, 90 מעלות אני שם אותו, הוא בקושי זז, הוא גם לא משאיר אחריו שום משקעים לזכוכית. אני נותן לזה כמה דפיקות, אז הוא ירד קצת, אבל הוא נשאר שם. אז זה לא מחזיק אותו הלחץ אוויר. עכשיו גם כשהצינור כבר רטוב, כי הוא עבר בו פעם אחת, הוא עדיין לא מתקדם בו. זה לא דיו שאני קורא לו רטוב, או מתאים במיוחד לעתים גמישים, לציפורנים גמישות. עוד אחד שהפתיע אותי לרעה, אפאצ'י של נודלרס. הדיו הזה אמור להיות חגיגה להדגמת ציפורנים גמישות, והוא אכן יותר זורם בקלילות, אבל לא יודע אם, בוא נגיד, לא הזורם הכי חופשי. ברגע שרטוב, נראה הרבה יותר נחמד. אז לכאן ולכאן, צריך לנסות אותו קצת ולראות. אנחנו מדברים על צבע שהוא מאוד שיידינג מכתום לצהוב. ויש כאלה שאוהבים, יש כאלה שלא. עוד דיו שנחשב לפופולרי למדי, לאו דווקא על ידי ציפורנים גמישות, זה הפארקר קווינק בלו. אז אנחנו ניקח עכשיו את הדיו המאוד פושט הזה, נשאב איזה כמות יפה, אוקיי, אני מכולם לוקח ככה 2 סנטימטרים בצינורית. הוא צריך קצת עידוד, והוא משאיר אחריו מעט משקעים. אחרי שהוא רטוב, הוא לא מטייל הרבה יותר בנעימות. נעודד אותו קצת. דווקא עכשיו אני רואה שהוא זורם יותר. אבל, הופה, ראיתם את זה עכשיו? כל הנוזל כאן נאסף פתאום לטיפה הקטנה הזאת, ונשאר צינורית יבשה, ואז הוא לא מטייל בה יותר. זה עניין של מתח פנים חזק מדי. אנחנו רוצים אותו יותר חלש בשביל לכתוב, הנה, בקטע הרטוב הוא מטייל, בקטע שהתייבש, אלא אם כן אני מעודד אותו להגיע לשם, הנה, עכשיו ברגע שהרטוב הוא יטייל, ברגע שיש יותר מדי אזור ככה נקי מדיו, הוא כבר לא מטייל בו. בקיצור, יש כאן בעיה של מתח פנים. אז הפארקר קווינק אכן פחות מתאים לכתיבה בציפורן גמישה, אבל יש לי כאן בי סטייט בלו, זה בקבוק של 4.5 אונס או 120 מיליליטר. אני חושב שזה אולי בקבוק הדיו הכי גדול שיש לי. עכשיו כאן צריך להיזהר, בגלל שזה לחלכן ידוע ובעייתי, קשה להוריד אותו בלי אקונומיקות וכל מיני לא יודע מה, אז אני אצטרך להיזהר כשאני מטפל בו. עכשיו תראו מה קורה פה. הדיו הזה, הבעיה איתו, חוץ מזה שהוא עלול ללכלך בצורה יותר מדי יסודית את העולם, הוא גם עושה ממש נוצות, פת'רינג, על כל נייר, כולל אפילו לפעמים על תומו הריבר. הוא על הניירות הכי מתנהגים יפה, הוא מתנהג לא יפה. אבל, שימו לב, הופה, זורם כמו משוגע, מתח פנים שלו לא קיים כמעט, כאילו זה משוגע לראות את הדבר הזה. אפשר לראות כאן דוגמה של דיו שהוא כאילו רטוב מדי, לכן הוא גם עושה נוצות על כל מיני סוגי נייר שאמורים להיות חסינים לנוצות. אז זה דיו שמשתולל, הוא יכול להיות נהדר לכתיבה גמישה, אבל מה לעשות?
שמצד שני יש איתו בעיה אחת מאוד גדולה, שהוא פשוט יחתים לי עתים יקרים שלא בא לי, שהוא יחתים אותם. ועכשיו אני אספר לכם מה הכי הפתיע אותי. שין משין של KWZ, דיו עם הרבה מאוד, עם ריכוז מאוד מאוד גבוה של פיגמנטים, מה שיוצר שין, מה שאתם יכולים לראות, הצבע שלו ירוק, אבל שין מתחתי אדום די פסיכי. אוקיי, הנה, זה זורם יפה, ומשאיר אחריו הרבה מאוד נוזל גם למעלה, כמו שאתם רואים. אני עושה את זה עם תאורה אחורית, אפשר לראות באמת שהוא זורם מאוד מאוד יפה, מה שאותי קצת הפתיע, אבל זה נותן לי את ההרגשה שהוא יכול להיות דווקא מאוד שמיש לענייני כתיבה גמישה. אז אם נספר על עוד כמה שאני בדקתי, האומס רומא 2000 שזרם מאוד יפה גם בשירים ברזידיו וגם בהחלקה, נתתי לזה סתם שמות כי זה ממש לא מדעי, סימנתי אותו מאוד גבוה, רק כשהגעתי ל-KWZ אני נדהמתי שהוא אפילו יותר טוב ונתתי לו ציון 6, אז כל הסקאלה שלי השתנתה עד אז. פליקן פשוט הסתבר גם כן כדי טוב, פליקן אדלשטיין גם כן הסתבר כדי טוב, ה-KWZ מאוד הפתיע אותי, מונבלן ככה ככה, קווינק ככה אבל לא ככה, אירושיזוקו בהחלט היה מצוין, ימבודו מסתבר פחות טוב, אז כנראה שבתוך הסדרה הזאת אין בדיוק סטנדרטים קבועים, פרייבט ריזרב מחליק יפה אבל מתח פנים שלו לא מספיק טוב לי, סקריפ פרפל של שייפר גם כן לא עומד בתנאים, נודלס בלק ממש ממש לא, אפאצ'י היה יחסית מאכזב, למרות שבטסט היום נראה יותר טוב, זאת הבעיה, הטסט הזה הוא קצת סובייקטיבי, אז לכן מדעי אני לא קורא לו. הקקטוס זה נודלרס עם חומר סיכה, ברבור שחור על אוסטרליאן רוזז, גם כן היה די מאכזב. בייסטייט בלו, שהרגע הדגמתי לכם, בהחלט היה מפתיע מאוד לטובה, אבל זה לא עוזר לי בעתים יקרים. כאן יש לי את המיסטיריוס בלו שהיה מאוד מאכזב, את האוקס בלאד שהיה די מאכזב, אחד מאוד סאטרייטד כמו השין משין שנקרא ליטל בוב, שגם כן לא מספיק טוב, גם לא גולדן אייבי שהוא עם נצנצים. בקיצור, דיימיין לא עושה את העבודה, וסתם נמיקי בלק גם לא, פשוט צריך למצוא איזה דיו מתאים, וכמובן שיכול להיות שהבדיקה הזאת לא לגמרי שווה משהו. ועכשיו נשאר לנו לקחת את העט ולמלא אותו. לפני זה אני רוצה להגיד שאני גיליתי שיש לו כאן רווח קצת גדול מדי בין הציפורנים, אתם יכולים לראות ממש את החריץ הזה מעביר את האור, ואת זה צריך לכווץ. עכשיו אני לא זוכר אם ככה זה הגיע מהיצרן או שאני יצרתי את זה עם יותר מדי לחץ כששיחקתי עם הגמשות, אבל את זה צריך לסגור. בשביל לטפל בזה אני צריך לכופף קצת את הרגליים, את זה יותר נוח לעשות במקרה של ציפורן גמישה מחוץ לעט. אז אני מפרק אותו, מוריד אותו מעל הפיד, יש לי בעיית הציפורן לבדה, ועכשיו אני פשוט לוקח ומכופף רגל אחת פנימה, נותן לה איזה 10 שניות ומחזיר, ולוקח ומכופף רגל שנייה פנימה ומחזיר, ומסתכל מה קורה. שני דברים אני צריך לראות, קודם כל מה שלום הרווח. אז כמו שאתם רואים יש לי רווח עד הקצה, אבל אז הקצה צמוד ביחד, זה מה שרציתי להשיג, ואני צריך לבדוק גם שזה נשאר aligned. זה אני מסתכל ככה בכיוון הזה, אני רואה כאן שאחד טיפה יותר גבוה מהשני, אבל זה עניין שלא נוראי כל כך עד שהוא מגיע לנייר, ואת זה אני יכול לעשות גם את האיזון הקטן הזה בזמן שזה כבר נמצא על העט. אז בואו נחזיר אותו לעט. בשביל זה אני לוקח את הפיד, ממקם את הציפורן במגרעות המיועדות, אז לוקח את העט ומלביש אותו. עכשיו מסתבר
ראיתי מאז הסרטון הקודם שיש כיוון נכון ולא נכון. אם בודקים כאן את הפלסטיק מסביב, אופה, אתם רואים שיש כאן את הקו של היציקת פלסטיק, צריכים לראות, זה בפוקוס, הנה אני משחק איתו קדימה אחורה, יש כאן איזה קו, אז כשזה יוצא מהמפעל, הקו הזה נמצא כאן במקביל לציפורן, זאת אומרת שקו אחד יהיה מימין וקו אחד יהיה משמאל, לא למעלה ולמטה נגיד, אז אני לא יודע אם יש כיוון נכון, אבל זה הכיוון שהם יוצאים מהמפעל, אז לשם אני עכשיו מחזיר את זה כדי לקבל את התוצאה האופטימלית. בואו נראה שאנחנו עדיין בסדר מבחינת הרווח. אני רואה שעכשיו כבר לא רואים כמעט את הרווח ביניהם. אוקיי. כמעט ולא רואים את הרווח. ולגבי האיזון קדימה אחורה, ימינה שמאלה, נראה שהם כרגע די מאוזנות. זה לא נורא שזה לא בדיוק, בגלל שזה בכל זאת ציפורן גמישה. אז כאמור, מי שהכי הפתיע אותי ברשימה כאן, אני חושב, היה ה-KWZ, שנתן לי זרימה משוגעת בטסט הראשון שלי. פחות הוכיח את עצמו כאן אולי, אבל היה די קרוב. אז אולי אני אוריד אותו כאן, את ה-Residue אני אשאיר, אולי הסלייד יורד ל-5 או 4, אבל הוא נראה מאוד משכנע. עדיין, אז אני הולך לנסות למלא את הפלקון הזה, סליחה, את 912 עם ציפון פלקון, אני הולך למלא ב-KWZ. כמה לחיצות. שומעים למטה את הפכפוכים של של הבועות, ואני רואה שזה התמלה עד הסוף. הולך לכתוב הרבה מאוד זמן עם הדיו הזה. כמה שלא ניגבתי, יש לי כאן כבר שין אדום על המדפס. טוב, כנראה שאני אצטרך אחרי זה לנקות את זה שוב עם איזשהו נייר ניגוב רטוב, כדי לא להחליך לעצמי יותר מזה את האצבעות בכתיבות הבאות. בנגיעה קלה כרגע בנייר זה כבר מצייר, אז אני חושב שאין לי כאן בעיה של רגליים לא מכוונות. אני אקח את זה כסימן מעודד לבאות. מרשה לעצמי לשפוך כאן די הרבה דיו, ואני לא רואה שיש לי כאן התייבשות מיוחדת או בעיות זרימה של דיו. אז הפיד עושה את העבודה שלו, כמו שאתם רואים, הוא מוריד כאן הרבה מאוד דיו על הנייר, שנשאר רטוב, ואין לי שום חתיכה קטנה של סימן לסקיפ או התייבשות. יכול להיות שמה שהיה לי כאן פעם קודמת בסרטון, זה באמת שהתחילו להיפרד לי כאן הרגליים של הציפורן. שום התייבשות, חבר'ה, הפיד הזה פשוט כותב וכותב וכותב ולא אכפת לו מכלום ואף אחד. כמובן, הנה עכשיו אני אעשה איתו את הבדיקה שאוהבים כל כך אנשי העתים, פשוט עם המשקל שלו, מצייר יפה, אין לי כאן חיכוך של יותר ימין או שמאל, אז זה ראש מאוזן, ואני חייב להגיד ששביל פיין יפני הוא בהחלט חלק ונעים. עכשיו אני יכול, אם אני רוצה דווקא לעשות כאן קווים יותר עבים, אני יכול, אבל אני לא ממש מרגיש שאני צריך. הכיף כאן זה שבלי להרגיש, אנחנו יכולים לכתוב רגיל ולקבל פשוט שינויים. אני יכול אפילו להגיע לריילרוד. אוקיי. עכשיו השאלה אם הפרדתי עוד פעם את הרגליים, יותר מדי לחיצות. או שיש לי כאן איזה בעיה אחרת. פעם כן, פעם לא. אוקיי, ההרפתקאות שלי עם העת הזה עוד לא נגמרו. כנראה שיש כאן עדיין בעיות. זה לא הפיד, כי זה פיד משופר. כן, הציפורן עושה צורות. בואו נראה.
אני מטה אותה למעלה כדי שלא יבוא יותר דיו עם כוח המשיכה, ואני פשוט מייבש את הקצה של הציפורן. אני סופג מה שיותר דיו בזמן שהציפורן מופנה למעלה, זאת אומרת דיו חדש לא אמור להגיע לכאן בכוח המשיכה. אני רוצה לייבש כדי לראות אם אני רואה את הרווח, ואני לא רואה כרגע את הרווח, אז הרגליים לא נפרדו, אני לא יודע מה הולך פה. אני לא יודע, זה לא עקבי, אני אצטרך לבדוק יותר מקרוב מה הסיפור עם הציפורן הזה. בכל פנים, יש לי כאן בהחלט דיו שזורם, פיד שמחזיק מעמד עם הדיו הזה. זה דיו שהוא שינינג, אני לא יודע כמה מצליחים לראות את זה בצילום, אבל ירוק כהה עם מדי פעם מכת מתכתיות אדומה לפי הזווית של האור, שזה מגניב. אני לא יודע להגיד לכם מה קרה פה עם הכתיבה הלא רציפה, למה נבלעות לי פתאום אותיות באמצע אחרי שזה כתב יפה מאוד. אני צריך להכיר כנראה, זה עת כנראה קצת יותר מפונק ממה שאני מכיר עד היום. לא יודע מה להגיד לכם, אני לא יכול להמליץ לכם עד שאני לא אכיר בעצמי את השגיונות של העת הזה. הוא מאוד מבטיח, אבל כרגע או שלא למדתי להשתמש בו או שעוד לא כיוונתי אותו. זה כל מה שיש לי להגיד על זה. אז עד הפעם הבאה, שיהיה לכם עתים יפים וכיפים וכתיבה מעניינת, ושיהיו לכם הרפתקאות שמחות או לפחות מעניינות עם עם עתים ועם כתיבה. אם תגלו משהו בעצמכם על דיו כזה או אחר, אתם מוזמנים לחלוק איתנו למטה בהערות. ובשביל שהאלגוריתם ימליץ על הסרטונים שלי לעוד אנשים, לא למטרות רווח, סתם בשביל שיותר אנשים יראו וישמחו עם התכנים שלי, תנו בלייקים, תנו בסאבסקרייבים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. שיהיה יום טוב.